ושמחת בחגיך, אומרים בסוכות, השנה בכותל, השמחה מעולה בעצב של סגר. האיסור להגיע לכותל מתחיל בכבישי הגישה לעיר העתיקה. בשער יפו, מחסום של המשטרה, רק מעטים רשאים להיכנס, בעיקר תושבים שגרים בתוך החומות. שער יפו עצמו סגור, מחזה נדיר מאוד. אנשים היום מתים גם ככה, אבל אני חושבת שזה נורא שאנשים מתים. כל אחד זה כואב, ובשביל זה גם אנחנו פה להתפלל. אבל אנחנו צריכים להבין שיכול להיות שהיה יכול להיות מצב הרבה יותר קשה. יכול להיות שהיה מצב הרבה יותר חמור. כאילו, יכול להיות שכל מה שאנחנו עוברים עכשיו זה בכלל רחמים. רחמים של השם. כדי לעורר אותנו. אם אנחנו לא נתעורר, שום דבר לא יצא מהקורונה הזאת. מה זה? זה אלוהים, מה זה? זה על כל העולם, זה לא עלינו רק. זה דבר, כל העולם חי ככה. פעם היה דבר... אבל ירושלים, עיר עתיקה, במיוחד, זה הרבה יותר קשה. המראות האלה עצובים, סמטאות ריקות, חנויות נעולות. בדרך כלל בימי חול המועד סוכות, עשרות אלפים באים לעיר העתיקה, המקום שוקק חיים. אחד מהמועדים לעלייה לרגל, כמובן. ורק, היו 300 איש אתמול. מה שקורה, השנאה שבתוכן יותר גרועה מהקורונה. קורונה אולי תהרוג אחד אחד. השנאה תהרוג את כולנו. אז מה אתה עושה פה עכשיו? הייתי בכותל, אני חי פה. אני גר פה? אני חייב להיות בכותל. אבל יש הבטחה, לא נותנים להיכנס למי שלא גר פה. הכל שומם ושקט. מעת לעת חולפים בסמטאות לוחמי מג"ב, מפגינים נוכחות די מחוסרי מעש. נדמה שכולם מבולבלים, מבינים שמשהו גדול השתלט על החיים שלנו, מנסים להסביר בקושי רב למה זה קורה. אולי יש שפעת רגילה, אומר קורונה ככה. לא בטוח קורונה? התחילו לא יאמין, בגלל כל דבר הולכים לבדיקה, יש לך קורונה, קורונה, קורונה. אנשים מתבלבלים, אבל רואה אנשים אין להם כלום. בדת לא צריך לפחד, שזה... ולא בדת. ולא בדת. ולא בדת צריך לפחד. אם אתה יודע שיש מחלה, אתה צריך לשמור על עצמך. זה מה הוא. אבל אם אתה נכנס לדת, הדת אומר לך, אסור לפחד. בעיר עתיקה אין הבדל בין אחד יהודי וערבי, וכולנו באותו צלחת אוכלים. וכולנו בקורונה גם. לפני הקורונה אפילו. פגשנו כאן משפחה מניו יורק שבאה להיות כאן בחגים למרות הקורונה. רומי, מה לא תפנה מניו יורק? מניו יורק? ובאתם תיירים לחגים פה? כן. אבל עצוב לראות ככה, לא? כן, אבל צריך. אני מזכיר דירה בשביל להיות פה לחג. אז הזכרת דירה פה בעיר העתיקה, ברובע היהודי? כן. להיות פה. שתוכל לבוא להתפלל בכותל? כן, בכותל, כן. להיות פה ברגל, כן. כמה זמן תהיו פה? שתי חדשים. איפה יותר בטוח? בניו יורק עם הקורונה או בישראל? ישראל. אז תבואו, תעשו עלייה. הכי טוב להיות פה. יותר טוב מניו יורק. כן, יותר טוב מניו יורק. מתקרבים לכותל, הכל שומם. המראה של רחבת הכותל ריקה עצוב מאוד. מתפללים בודדים זכו להיכנס לאתר הקדוש, מתקשים למצוא מניין למנחה. Minka! It's from God. It's from God. And God has shown the Jewish people that he wants them to return. God has shown Jewish people that he doesn't want them to fight. See, there are a lot of things that Jews can fix. Like, you are not as religious as I am, but you're still my brother. And unfortunately, the people here, they don't sometimes forget that core thing, that Jews are Jews. You're religious or you're not religious, you're a Jew. You ask the people, religious or not religious, would they rather have a job and make a living and take a risk to get a corona or have their life destroyed? I think the people will say that would they would rather take a risk. לפני הסגר המלא התפללו כאן בקפסולות, כעת גם מתחמי התפילה האלה ריקים. ולמרות המראה המצמרר, אפשר לחוש בקדושה שיש כאן. עצוב מאוד לראות את המצב הזה. כנראה
לפני גילוי גדול, יש הסתרים כאלה גדולים, אחרת לא מובן מה שקורה פה, זה מצמרר לראות את הכותל ככה. יורד דמעות שהילדים לא יכולים לבקר את האבא. לא את האבא, לא רחל אמנו, בכלל המצב בעם ישראל. וזה בטוח שהשם רוצה את התפילות ורוצה את הגעגועים אליו. לפעמים שבן אדם דווקא שהוא לא יכול להגיע ויש לו געגועים, התפילות יותר מעמקים. אני מאמינה שזה הכל תהליך לכבוד הגאולה. שום דבר לא סתם. זה, אני מאמינה שהמשיח בפתח ושהשם רוצה לגאול אותנו ושאנחנו רק צריכים להבין מה אנחנו צריכים לעשות כדי שהמצב הזה לא ילך לאיבוד כאילו. רבים איפה נושאים תפילה, מקווים ומאמינים שהכל משמיים ומשם גם תבוא הישועה והמגפה האיומה תחלוף מהעולם.